לעונג לי, גם בערב הזה, לארח פה חבר, את השר עמיחי שיקלי, השר לתפוצות והשר לשוויון חברתי. שלום, אנחנו מיד נתפנה לרעיון, אבל בכל זאת קורים דברים. עדיין נמשך המצור במספרה שבה מסתפר את שר נתניהו על ידי המוחים. הגיעו אלינו כמה סרטונים, בואו נראה אותם. אמן. טוב, ראיתי שם גם את יגאל רמב״ם, כאילו, הכנו בכלל לעמיחי קליפ על כל מה שקרה היום, כל מה שירה היום, אבל כרגע זה תשומת הלב, עדיין היא נצורה שם, אני לא מצליח להבין מה קורה כאן. תראה, אלה שמדברים גבוהה גבוהה על ערכים ליברליים, רומסים אותם בצורה הכי מחפירה שיש, גם ברגע זה, קודם כל ברמת האלבון והפגיעה באדם, שבסופו של דבר יש לו עמדות פוליטיות כאלה. הוא לא נבחר ציבור. אפילו לא נבחר ציבור, זה ממש בריונות לשמה. בריונות, אין לזה שום הגדרה. זה לא על נשים, אנחנו מדברים נגד אלימות נגד נשים. זה לא אקט של מחאה, גם אתה לא יכול לסווג את זה כ... זה אקט של למעשה בריונות, אלימות. גם הנושא של סגירת צירי התנועה. תראה, כשסוגרים בצאת שבת את נתיבי איילון, דבר שהוא, אגב, תקדימי, ולא זכור לי שבאף אחת מהפגנות הימין שלקחתי בהם חלק לאורך שנותיי, לא זכור לי שאפשרו לאנשי הימין לרדת באלגנטיות... ערב קודם לכן. לנתיבי איילון, לעצור את התנועה. עכשיו, תגיד, נעיל את צאת שבת, ואז אתה אומר, אבל גם בצאת שבת, אתה אומר, אתה רואה אדם, מגיע עם דלי, עם צבע מתוכנן, מסודר, ואותו מחנה שעטיף במשך שנים, איך לעזאזל, אתה, וזה גם היה שקר, כי עמד שם על המרפסת נתניהו, ואמר, לא עם הקריאות האלה, הוא לא בוגד, הוא יריב פוליטי, אבל הוא לא בוגד, והם עכשיו באים, ובאותיות קידוש לבנה, כותבים ביבי בוגד על הכביש, ואין אף שוטר שעוצר, ואף אחד מסביב לא בא ומרים ואומר, הדבר הזה בזוי ומגונה. כי אנחנו הרי יודעים, למדנו מהם שזה מוביל, זה הסתה, ואז זה מוביל, יכול להוביל לרצח פוליטי. אז אותו מחנה שדיבר כל כך גבוה נגד הסתה, ובעד ערכים ליברליים, רומס את כבוד האדם וחירותה של אשת ראש הממשלה, מסית לאלימות, פועל באלימות, פוגם בחופש התנועה ובחופש העיסוק, רומס את כל חוקי היסוד שהם עומדים בבסיס אותה מהפכה חוקתית ליברלית של אהרון ברק. דבר שהוא פשוט נשגב מבינתי, רמה כזאת לך... של צביעות. לפני שאני אכנס, פשוט בושה. בגלל שאתה מכיר חלק מה... אני בטוח, בחלק מהמוחים, מכיר גם את ה-DNA, ואני רוצה לעמוד איתך, לנסות להבין, יש לנו זמן היום, אבל קודם הכנו איזה קליפ קטן על מאורעות היום, ואז נתקדם. בסדר? בבקשה, מיר כבודו. בואו נראה. דיברתי עם ניסו, ניסו אותה ניסו מאוד. מחתז לחיים, לתחיל לעלות, ותיתן להם מכות לתלב ובתחתון, קודם כל זה לפרוטוקול. שימוש בכוח, חבר'ה, לא אלפא. ברור. עלות. יש לך תלונה קשה, אל תגלה זאת לאישה. אל תערער על זה החוק באופן דמוקרטי. שתוק! שתוק! דמו, דמו, דמוקרטיה! דמו, דמו, דמוקרטיה! רגע, חיות אדם, לא נגמר! הספרדים אצלנו רווח, מי יושב אצלנו טוב? אשכנזים וזה לא צחוק, כי הם המציאו את... זריקה של דברים על שוטרים, הסרת מחסומים, ניסיון בכוח לחסום את נתיבי איילון. לא נעים, לא נורא, אי אפשר להשוות בין הדברים האלה.
תשמע, לא היו הרבה מפגינים היום, לא היו הרבה מפגינים. המשטרה נהגה בסובלנות רבה, צריך לומר, במשך שעות ארוכות, בסופו של דבר יש פוצצות. אז אני אשאל אותך משהו כאילו מעבר לזה, גם אתה קיבלת חלק מהבוגרים שלך במכינת תבור המצוינת, זה גילוי נאות, בלי קשר לזה, כי הבת שלי הולכת ללמוד שם בשנה הבאה, ואני מאוד שמח. מדהים, מבוק. אתה לא ידעת את זה אפילו. לא ידעתי. כן, כן. ענק. יפה. אבל הם באים ואומרים לך, המורנו, רבנו, ראש המכינה, איך אתה מצטעף לברברים? איך אתה הולך נגד, תראה, טובי העם ובניה, מלח הארץ, הטייסים, סרט מטכ"ל, הממ"מ, אנחנו, מה אנחנו? מה אנחנו? אנחנו פלבאים. אז שתי הערות. אחת, קודם כל, פוליטיקה זה 90% סוציולוגיה, 10% אידיאולוגיה. יש פה אירוע, כל המחאה הזו, היא סוציולוגית במהותה. יש פה שכבה, שבאמת, מבחינה היסטורית, יש לה זכויות ומניות מפה ללונדון, ואני לא מוריד לרגע. ואגב, השכבה הזאת, גם כמה שיהיו קשים ויעשו זה, עדיין, עם ישראל, הניסיון לייצר, כן, כל הדיבורים האלה על מלחמת אחים, זה, הם יכולים במקסימום להילחם עם עצמם. זאת אומרת, אין בצד השני מי שילחם מול האנשים האלה, כי אין שום אנרגיה, לא של שנאה ולא של איזשהו רצון ללכת... אבל הנה, הם כתבו לך, אני מחבר אותך. כן, עכשיו אני אומר על העניין הזה. השכבה הזו, בהלם, היא מחוץ לשלטון, היא מחוץ למפלגות הקואליציה, ויש הפעם איום ממשי על המעוז ההגמוני, שלמעשה עד עכשיו לא היה עליו איום על הכוח שלו. עכשיו, הבעיה, אם בג"ץ היה נוהג באופן הגון, הגון, לא... אם בג"ץ היה למשל מאפשר לשרה שאשא ביטון, שרת החינוך, נותן לה את החירות, את הדרור, לממש את תפקידה, ולא לתת לאדם שתומך בחרם על מדינת ישראל את פרס ישראל, אם בג"ץ היה מאפשר לראש המטה הכללי אביב כוכבי לממש את החלטתו ולהדיח קצין משטרה צבאית, ולא היה אונס אותו להחזיר את הקצין הזה לשירות, אם הוא היה מאפשר למדינת ישראל לממש מדיניות הגירה אחראית ולדאוג לרווחתם וביטחונם של תושבי מדינת תל אביב, אם הוא לא היה כובל את ידי צה"ל במאבקו נגד הטרור בצורה כל כך פראית, אם הוא לא היה פותח לכל דכפין, ובעיקר לכל האיחוד האירופי, את הדלת, לעתירות אינסופיות באמצעות האיחוד האירופי, כל פעם לובש פנים אחרות, פעם הוא עדאללה, ופעם הוא מוסאווה, פעם הוא הוועד נגד הריסת בתים, ופעם הוא המוקד נגד הדפת, פעם הוא בצלם, פעם הוא שוברים שתיקה. ואגב, התנועה לאיכות השלטון היא גם מקבלת תקציבים ממחלקת המדינה האמריקאית, אמנם לפעילות חינוכית, אבל זה גם שחקן דרמטי בתוך האירוע. טוב, נדבר על האמריקאים, תראה, כי הם לא מסתירים את זה. ושנייה אחת, ואני אומר, וזה מה שקורה בבית המשפט העליון שלנו. זה בית המשפט העליון שלנו. עכשיו, הדבר הזה הוא יצר מצב שרוב העם בא ואומר, סליחה, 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 זה לא הגון. אנחנו משותקים מבחינת יכולת הפעולה, אנחנו רוצים לעשות רפורמה. אבל אני רוצה להציע לך תזה הפוכה מהפחד שלהם, מהתחושות שלי. כן, המאבק הוא מאבק על כוח. המאבק הוא מאבק זהותי. זה גם, זה... אבל רגע, תן לי שאול שאלה. אתה רואה, לא מה, ואני... אומרים לי שאני שואל שאלות ארוכות, דווקא אני אתן לך לדבר אוטוסטרד. אני אגיד לך מה, וזה עולה מאחד לאחד, הרי בעצם זה לא סיפור על המשפט. הם בעצם אומרים דבר כזה, אנחנו מפחדים עכשיו שאתם תעשו את השינוי בבית המשפט העליון, ומאותו רגע סיפורה של שפחה. החרדים ישלטו, ישנו את החוקים. עולה, והנה, והם אומרים, הנה, הנה כבר חוק החמץ שמגיע, כי אמנם בג"ץ מכריח את הממשלה לחוקק אותו, אבל איך מרגיעים את הפחד שאני כמעט משוכנע, עזוב את הקצה, הקצה השמאלי, האנרכיסטים, הפריבילגים האנרכיסטים, שנהנים מזה, אלא הישראלי הממוצע, שאומר, אני לא רוצה, אבל אל תיכנס לי לצלחת, אתה מפחד מזה. והוא אומר, דמוגרפית אני מפסיד. בית המשפט העליון הוא ששומר עליי פה. אז קודם כל, אני חושב שאתה מאוד מדייק בהקשר הזה, ואפשר ללכת פה עוד יותר עמוק, אני לא יודע עד כמה זמן יש פה לאירוע הזה, אבל הנושא הזהותי הוא בהכרח. בג"ץ נתפס כהרבנות הראשית החילונית, באיזשהו מובן מסוים, אבל יש פה, זה עיוות, זה פשוט לא נכון. בג"ץ הוא לא רבנות ראשית חילונית, בג"ץ הוא האינסטנציה המשפטית העליונה של כלל אזרחי ישראל. זאת בעצם הרפורמה, אנחנו באים ואומרים, בבג"ץ נגמר. זה נגמר שזה עכשיו איזשהו גוף שיכול להיות מוטה כל כך מבחינה פוליטית וגם מבחינה סוציולוגית, אפילו בהרכב שלו. זה נגמר. אנחנו רוצים ליברליזציה.
של בית המשפט העליון. רוצים לשקף את אנחנו הציבור. אנחנו רוצים ייצוג למגוון שכבות, ייצוג למגוון דעות. אנחנו רוצים, הם אומרים, דמוקרטיה, נכון? כן. לחזק את הדמוקרטיה הישראלית, ויש פה באמת, כמו שאמרת במחאה, גם אלמנט של פחד עמוק, פחד קמאי, כן, ארצי שינתה את פניה, יש פה כוח... ישראלים יהודים, ספרדים אשכנזים, ישראלים חילונים, כל השסעים רצים. כל הנושא הזה נמצא פה, ונמצא פה בגדול, והוא לחלוטין חלק... וחלק מהדיבור, טוב, אני רוצה לקחת אותך על מה שמסוכן בעיניי. כן. ומה שמסוכן בעיניי זה הדבר, תכף נראה את זה. תתחילו בדברים שאומר היום יאיר לפיד, ותשימו את, את כל הסרטון של הבכירים, ונשאר, ואז נאפשר לשר להגיב. בוא, בבקשה. עזבנו את הכנסת ובאנו הנה היום מפני שאם יש מאבק בין הממשלה לבין עם ישראל, אנחנו בצד של עם ישראל. אני קורא למשטרה להתעלם מהניסיון הפוליטי המסוכן וחסר אחריות של השר בן גביר, לנסות להלהיט את הרוחות ולנסות לגרום ליותר אלימות ויותר אנרכיה. המפגינים פה מאחורינו הם פטריוטים ישראלים. הם אנשים שאוהבים את מדינת ישראל, שמגינים על מדינת ישראל. זהו מאבק על דמותה, על הדמוקרטיה הישראלית, ואנחנו נמשיך להיאבק עד שננצח. זו לא ממשלת ימין על מלא מלא. זאת ממשלת טרור על מלא מלא. אנחנו חווים מהלך של הפיכה משטרית, ממש לא רפורמה משפטית כביכול. לכן הייתי אומר, אסור לדבר איתם בשום אופן, כל עוד לא ימשכו ויבטלו לחלוטין את התואבה החקיקתית. והיה וכל החוקים מתקבלים כלשונם, ואין שום הסכמה, אנחנו בשלטון יחיד, שיש לו מערכת משפטית שלו, יש לו מערכת מחוקקת. ואז לצורך העניין רוצים לגייס אותך בזמן מלחמה, אתה לא מתייצב? אני לא מתייצב. טוב, והשאלה ועוד בכירים, וגם יורם כהן ואחרים, ותשמע, אני מריח פה, אני לא רוצה להגיד, אבל אני מריח פה קשר. אני מריח שהם מתכוננים לרגע של משבר חוקתי, וכשאתה שואל אותה, ואז אתה מנסה להבין... בוא נפתח רגע אסטרטגיה. קודם כל, שנייה, אני לפני אסטרטגיה, ומיד ניגע באסטרטגיה, אני חייב לומר מילה אחת על דבר מאוד מתוחכם שלפיד עושה, ומאוד מאוד מסוכן. קודם כל, תשים לב שיש דומיננטיות של דגלי ישראל, לקח מהפגנות בלפור, שהציבור לא הלך איתם. והדבר השני, הוא השתמש בביטוי עם ישראל. הביטוי עם ישראל, קודם כל, היה בחירות, אנחנו יודעים איפה עם ישראל נמצא. אבל לפיד, זה שפה שהיא, זה לא אותנטי. זה אדם שמאוד הקפיד לא לגעת בסמל של עם ישראל כראש ממשלה, והוא בעצם שבר נוהג ומסורת של עשרות שנים. הוא לא הגיע לכותל. לא כשהוא נשבע, ולא במעמדים המכריעים. הוא הלך למקומות אחרים ולא סתם. זה לא אדם שהמושג עם ישראל מפעיל אותו, זה לא אדם שהמושג עם ישראל מרגש אותו. והדבר הכי חמור, בעצם מה שהוא עושה היום בנאום הזה, מעבר לזיוף, כן? זה ממש קריאה להמרדה. הוא קורא לשוטרים שלא למלא את ההוראות. הוא גם קרא בית, נדבי, הממשלה, בקורונה אז, הוא קרא לא להישמע לסגר שהממשלה... אז זה דבר שקשה לחשוב על דברים יותר חמורים מראש אופוזיציה. אני לא זוכר סיטואציה של ראש אופוזיציה, שא' משקר באומרו שלא היו בחירות, וב' הוא גם לא מקבל את הוצאות הבחירות. כאן בארץ אמר פה את למי... סוכן כאוס. הוא קורא למי שאמון על שמירת החוק שלא למלא אחר הנחיות השר. אבל אני מזכיר לו, השר הזה נבחר בצורה דמוקרטית, והייתה לו תמיכה ציבורית מאוד מאוד משמעותית, והורכבה קואליציה. אני שם עכשיו בצד עכשיו את הדיון בכלל על הרפורמה. על מה אתה מדבר? אתה בעצם, מה שאתה עושה, זה המרדה. זה הסתה. זה דבר מופרע לך. אבל היועמ"ש לא תקרא לחקור את זה. ועכשיו מילה על אסטרטגיה. מילה על אסטרטגיה. יושב עכשיו באיזשהו בניין בתל אביב, וכנראה בניין יוקרה, יושב אהוד ברק. אהוד ברק הוא מהארכיטקטים של המחאה, אפשר לזהות את טביעות האצבע שלו על כל הנושא, גם באלימות, גם ברטוריקה האלימה. אהוד ברק הוא אחד האנשים הכי מסוכנים במדינת ישראל. הוא אדם בזוי בעיניי, הוא אדם שפל בעיניי, הוא פושע ועבריין, פושע ועבריין, ואני פשוט, מעבר לבוש ונחלם, אין דרך לתאר כמה חמור מה שהאיש הזה עושה. מיכל, אני אשאל אותך. עכשיו, הוא יושב שם, יש לו חמל, הוא מפעיל את המחאה, את האגפים, אני לא מדבר על כל ההפגנות, אני מדבר על מה שראינו היום, זה ממש יוצא ממפקדה שאהוד ברק, קובי ריכטר ואחרים, הם מנהלים את הדבר הזה. אדם המתגלה, כל הבכירים שלנו זה הדיפ סטייט, הם כולם חוזרים אותו דבר. אני חושב שזה דבר שקשה, אני לא רוצה לזרוק פה מילים. לא, אנחנו צריכים להיזהר, אבל אני שואל דבר כזה, מה קורה אם יש מחר משבר חוקתי, ובאים ועוצרים את יריב לוין? דקה, אני אומר לך ככה, קודם כל נתתי לצופים בבית שיבינו שזה
זה ממש יש חמל. כן. חדר מלחמה. כן. ויושבים שם אנשים, חלקם היו מאוד בכירים, יאיר בולן. הם אומרים, הממם אומרים. יאיר בולן, ברק, יש להם גם קשרים בכל מיני מאוזים, גם המהלכים של ההייטק וכו'. והפגיעה גם שהם מייצרים בכלכלת ישראל, בתדמית שלה בעולם, והקריאה שלהם למעורבות של כל מיני גופים מחוץ לארץ, מי מחלקת המדינה, מי מה ששמענו מהשגריר, ומהאיחוד האירופי, ועוד כאלה, הכל מהלכים מתוכננים. עכשיו, יש להם שתי אסטרטגיות. הם אומרים ככה, או שהמחנה הלאומי יישבר ויסוג, ואז הוא גם ייכנס למשבר פוליטי שיפיל את הממשלה. או שאנחנו הולכים איתו עד הקצה למשבר חוקתי, ואז הם יוציאו הנחיות, זה כנראה דבר אפשרי, כן? שהם יוציאו בעצם סוג של הנחיות לצבא וכולי, אתם נשמעים לבגץ ולא נשמעים לממשלה. אז מה, אז הצבא יש לך לעצור את השר, אני חשיק לי, יסגור את ערוץ 14? זה תרחיש הקיצון. עכשיו, זה דברים שהמחנה הלאומי, גם במשברים הכי חמורים שהיו פה, גם כשהביאו לכאן ארגון טרור על אנשיו, חימשו אותו, מסרו לו חבלי מולדת, אנחנו מדממים עד היום כתוצאה מהאסון הזה. גם כשגירשו... שיקלי, זה יקרה? אנחנו יכולים לדעת... מה, אני שואל? תגיד לך על מה אני סובר. אני מאוד נזהר בשאלות שלי, ואני מבין גם אותך. אני חושב שהמחנה הלאומי צריך להיזהר. מה שקורה כרגע זה בעצם עושים טרור, בסדר? טרור לא במובן של פיגועים, טרור במובן של הפחדה. זה ממש טרור. זה האסטרטגיה שמוביל ברק. הוא רוצה להפחיד, הוא רוצה לדכא. הוא רוצה שנלך עם הראש למטה. אנחנו בחודש אדר למדנו ממרדכי היהודי שתי מילים. הוא אומר, לא יכרע, תכף זה ארבע, כן? מרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה. זה הדבר שצריך להנחות. עכשיו, זה לא אומר שאין פתח להידברות. זה לא אומר שהרפורמה as is היא מושלמת ואין על מה לדבר. ברור, צריך. ממש לא. נכון. ההידברות היא חשובה מעין כמותה. אבל הידברות לא עושים עם אקדח לרקה. לא עם אולטימטומים, אני מזכיר שאין תקדים בדברי ימי ישראל לעצירה של החקיקה עד לזה, עד ש... לכן אני בא ואומר, אני לחלוטין בעד הידברות. אבל ההידברות צריכה, קודם כל, היא לא תעשה עם יאיר לפיד. ברור. יאיר לפיד, כי יאיר לפיד הוא לא פרטנר, הוא לא שותף, הוא באמת סוכן כאוס באיך שהוא מתפקד. הוא פשוט מייצר נזק חמור למדינת ישראל. אבל אני מאוד מקווה שכן, עם אנשים כמו אייזנקוט, שאני מברך על הקריאה שלו להידברות, והיא קריאה חשובה, ועם אנשים כאלה... חילי טרופר, חילי טרופר, כהנה. עם האנשים האלה אפשר יהיה לייצר הידברות, אפשר יהיה לעשות תיקונים כאלה ואחרים, ולהגיע... לאיזשהו פשרה שתאפשר לממש את הרפורמה, לממש את רצון הבוחר, שזה הדבר הכי חשוב. אבל רצון, אנחנו... הנה רגע, אגב רצון הבוחר. אתה התבטאת לגבי האמריקאים, לגבי ההתערבות של השגריר האמריקאי. כן. תראה מה הוא אומר עליך, ואתה יכול גם, לא יודע, בדעתך בנושא. בוא נראה בבקשה דברי השגריר טום ניידס. ניידס. I have said, as President Herzog has said, And as you have said, and many Israelis said, we could slow down a little bit. It's just my opinion. Slow down a little bit. Maybe bring people together. Try to bring some consensus. some Israeli official, I don't know who he is. I don't think I met him, suggested I should stay out of Israel's business. I really think that most Israelis do not want America to stay out of their business. טוב, הממשל האמריקאי כל הזמן מתערב, ואני בטוח שהוא לא מדייק במה שהוא אמר. מה שהוא אמר, כמו שאני אומר, כמו שאני אומר לילדיי, תלחץ על הברקס. יש, הוא לא אמר slow down a little bit, הוא אמר תלחץ על הברקס, שזה עצירה. והפנייה שלו לראש ממשלת ישראל, בשפה, ברטוריקה של כאל ילד, שצריך ללחוץ על הברקס, וההתערבות בנושא של רפורמה משפטית, שאין לה קשר ליחסי החוץ של ישראל, לאתגרים הביטחוניים, אני חושב שלא נכון שמדינה זרה, כולל בת בריתנו הגדולה והאהובה, לא נכון שהיא תתערב בסוגיה של רפורמה במערכת המשפט. לא נעלבת אבל. לא נעלבתי מ... הוא אמר, אני לא מכיר, הוא מכיר אותך. אני בטוח שהוא מכיר, אני לא מתרגש. אנחנו מדינה ריבונית, מדינה עצמאית, מדינת העם היהודי. אגב, הוא גם יהודי, הוא מוזמן כן. גם, אתה יודע... הזמן נשאר לעלות ארצה. הזמן גם לעלות ארצה. זהו, נגמר לנו הזמן. אתה יודע, זה רץ מהר. אתה קיבלת פה, אין... אצלנו יש 20 דקות רעיון. אני קורא, חבר'ה, שמחה. שמחה. רוגע. רוגע. ביטחון. עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה. בלי איומים. בדיוק. בלי איומים, אנחנו צריכים לדבר. ואנחנו... בהרבה אהבת ישראל. וכולנו אחים. אפילו... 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 הם יכולים לריב עם עצמם.